שלום, אני רוצה לתת לכם כלי להגנה אנרגטית שאתם יכולים לשלוח לאהובים שלכם שנמצאים בסכנת חיים. אנחנו עכשיו עת מלחמה, יש לנו בנים, בנות, בני זוג נלחמים בעזה או נלחמים בצפון המדינה, וכולנו מאוד מאוד דואגים. אז אני רוצה לתת לכם כלי שיחליף את הדאגה, שהיא חוסר אונים והיא אנרגיה שמאוד מאוד מחלישה במחשבה גם אותנו וגם את האדם שאליו אנחנו דואגים, בכלי שיעזור לכם לעשות הגנה מאוד מאוד עוצמתית.